התושבים פה, גם בטובה וגם בכפר הנשיא, שזה עיקר ההפגנה כאן, מרגישים שנחצה קו אדום בתקופה האחרונה, בעקבות מספר אירועים, והגענו לסיטואציה שבה אנשים לא יכולים לצאת מהבית, בשתי המקומות. לפני שבועיים היה מספר רעולי פנים שהסתובבו בקיבוץ, וניסו להגיע לרכב של זוג שישב מחוץ למועדון של הקיבוץ. הבחור שהיה שם באוטו הספיק ללחוץ על הגז, ברח משם והתקשר למשטרה, המשטרה חיפשה אותם, לא מצאה אותם. ביום שישי הקודם, בלילה, אחד הבחורים הלך לפתוח את המועדון הצעירים בלילה. הוא שמע רעשים, הוא הסתובב, התקפצו עליו שלושה רעולי פנים, תקפו אותו באלת בייסבול ושברו לו את היד, הכו אותו בראש, הוא נפל על הרצפה, דקרו אותו ארבע פעמים, הוא הספיק, הצליח לברוח להם. במזל הבן אדם עדיין בחיים. דקרו אותו ארבע פעמים, לפי דעתנו, עוד 10 דקות הוא היה מת, כאילו, היו הורגים אותו. ואנחנו מרגישים שרק אם הוא היה מת, אז היו עושים משהו בנידון. כל עוד לא קרה כלום, אפשר לתת את זה מתחת לרצפה, מבחינתנו אי אפשר לתת את זה. זה ניסיון רצח בתוך הקיבוץ, בלילה, במועדון של חברים צעירים שבאים ליהנות, וזה לא מתקבל על הדעת. לא מתקבל על הדעת. יש לי 3 ילדים, בני 15 ו-11, וילדה בת 8, ואנחנו סובלים מהנושא הזה של פחד תמידי בלילה, שמסתובבים שם באזור הזה של הפארק, מגנבות שגונבים לנו, זה מתחיל מגנבות אופניים, וזה עובר לאלימות ממש. עכשיו הגענו לרמות כאלה של דקירות, זה דברים שאנחנו לא הכרנו בעבר, ואנחנו פשוט פחד, זה פשוט פחד תמידי. אני גפה, אני בת 15, אני מכפר הנשיא, ואני מפחדת להיות לבד בבית, ומפחדת ללכת בחושך, בלילה, להסתובב בקיבוץ, בקיבוץ שלי, במקום שמותר לי לעשות מה שאני רוצה, ומפחדת שיקרה עוד משהו כזה, לי, למישהו המשפחה שלי, לחברים שלי, ואני בעיקר בבית בערב עכשיו. אני גרה בכפר הנשיא כבר 27 שנה. כל החיים, ובמיוחד בשנים האחרונות, זה לחיות בפחד, בחששות ללכת מאוחר בלילה לבד בקיבוץ. מפחיד ללכת בלילה. כל פעם נכנסים לפינת חי ולא מעיזים ללכת שם לבד, וכל פעם גונבים לנו, וזה קשה לחיות ככה. אני יכול להגיד לך שיש יריעה מסוימת ופחד מסוים ללכת בלילות עכשיו בחוצות הקיבוץ. וזה מפריע, זה לא דבר שצריך לקרות. תארו לכם שבראש פינה יהיה לכם בעיה ללכת פה בכיכר. זה לא נחמד וזה לא כיף. אנחנו ישבנו ביום ראשון באספה של שאנחנו ארגנו עם האנשים בקיבוץ שמודאגים מהמצב. עלה מנכ"ל הקהילה ואמר, תשמעו, מהיום אף אחד לא יוצא בשעות הלילה, לא בזוגות. אני חושב שאמרתי את הכל אחרי שישוב שמגודר בגדר חשמלית עם חברת אבטחה, עם משמר אזרחי, עם מתמידים של מג"ב, צריך לצאת בזוגות בלילה, אני בטוח שבטובה המצב לא יותר טוב. ואני חושב שזה אומר הכל לגבי המצב שלנו. יש את הבעיה של המיעוט הקטן של בטובה, שעושה לנו את הבעיות. לא מאשימים אף פעם את כל טובה. יש לכולנו חברים שם, ואנחנו אוכלים אצלם, וכיף לנו איתם. הבעיה זה הקטנה, ואז אבא... אוזלת היד של מדינת ישראל לפתור את הבעיה הקטנה הזאת. זה בעיקר אנשים טובים. אבל המיעוט הקטן הזה של מעט אנשים רעים, אבל המעט הזה זה המעט שמפחיד והורס לנו, עושה לנו קשה לחיות. אני הייתי רוצה שיהיה יותר כיף, שאני אהיה יותר בשלום איתם, שנוכל להיכנס אליהם חופשי בלי לפחד, שהם לא יעשו אצלנו כלום, לא ירביצו, לא יגנבו, שנוכל לחיות יותר בשקט. דבר ראשון, שנהיה בשלום איתם, ודבר שני, ש... מי ששומר בקיבוץ, שיעשה יותר עבודה, שלא ייכנסו לקיבוץ. אני חושב שזה זמן טוב לקחת שנייה אוויר, לשים ולבנות תוכנית על השולחן מול טובה זנגריה, מול כפר הנשיא, מול התושבים של כפר הנשיא, מול התושבים של טובה, בשקיפות איך פותרים את הבעיה הזאת ומה מתכוונים לעשות. כי מבחינתנו יכולים לבוא ולהגיד לנו עד מחר שעושים מלא ועושים מלא, אבל המצב בתקופה האחרונה הולך ונהיה בלתי נסבל.